Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous, but it's so fun. Running, running. אז איך אני בעצם מתקנת ציפורן עם הג'ימי ג'ל, שזה בעצם בייס רבר? אני עובדת עם שני מצבים, גם עם פנס וגם עם המכונה. אז אני מניחה את החומר ועובדת באוויר, אתן רואות בצורה הזאת, ממשיכה לשחק עד שאני מקבלת את ההשלמה, ומהר מהר אני שמה את הפנס בצורה הזאת. ושוב, לוקחת שוב חומר, ושוב משלימה, כי מה לעשות, הג'ל נוזלי, וצריך לעבוד מהר מהר. עכשיו, אל תשימו לב אם זה עקום, אם זה קצת שמן, אם יצא גבעה מסוימת, הכל יסתדר בשיוף. העיקר שאני עושה השלמה, אני יכולה לעשות את זה בפעם אחת, בגלל שאני מצלמת, אז עם ההסבר והכל, אני לא עובדת מהר. כדי להראות לכם ממש, אבל אפשר לעשות את זה בפעם אחת, לעשות השלמה, ובזה סיימתם. תראו איזה יופי, איזו השלמה. אחרי שסיימתי, גם עם הפנס, אני לא חייבת להכניס למכונה, אני מתחילה לעשות את הציפוי מילוי, עם הבייס רבר על הציפורן, ופה בגלל שזה יהיה טיפה גבוה, אז כבר בשיוף אני אסדר את זה, העיקר שהשלמתי. אחר כך תראו איזה יופי זה נראה. אתן רואות? הנה השלמה, אני יוציא טיפה את האור, אז אתן רואות שזה שקוף פה וזה מושלם. את יכולה להכניס למכונה. אז הנה הציפורן הזאת שתיקנתי אותה, אז אני משייפת, אני הולכת לצד ולצד הזה, מיישרת, אני גם מקצרת קצת, ואני מכניסה פה בפנים את הראש קרחת ומוציאה את השאריות. עכשיו אני אקח פצירה, אני מיישרת קירות, ואי אפשר לדעת בכלל שהציפורן הזאת תוקנה. תראו איזה יופי, אפשר לתקן ציפורן בצד בפינה עם בייס רבר ג'ימי ג'ל. אתם יכולות לראות רק את ההשתקפות הזאת, שזה בעצם תיקון.